שבשם איש ישראל, לכן הוא נקרא, למרות זאת, למרות שהוא חטא והוא יצא משם זה, הוא נקרא שם ישראל. טוב, בעזרת השם אנחנו נמצאים בפרשת פנחס. אנחנו יודעים כי יפקוד השם אלוקי הרוחות על כל בשר איש על העדה. אמר משה, כדאי הוא יהושע ליטול שכר, שנאמר, נוצר תאנה יאכל פריה. אפילו שהוא רצה שבניו ישבו, אומר לה הקדוש ברוך הוא, בניך לא ישבו ויעסקו בתורה. ואילו יהושע מסדר את הספסלים, כתוב נער לא ימיש מתוך האוהל, ברוך הבא הרב גבריאל. ולכן ברוך אתה אדוני אלוהינו למדנו חוקיך. תודה רבה. באמצע מה שאני קורא, אנחנו רואים שלא מספיק התמדה בשביל להנהיג את עם ישראל, אלא בשביל להנהיג את עם ישראל צריך אחד שהוא לא חושב על עצמו, צריך אחד שהוא חושב בעיקר על אחרים. קשה מאוד להיות במנהליים האלו. אנחנו יודעים שמסופר על חכם עובדיה יוסף זכר צדיק וקדוש לברכה, איך הוא היה הולך לבתים לשכנע אנשים להעביר את הילדים שלהם למוסדות תורה, איך הוא היה דואג לאלמנות ולתקצב אותם, וכל מיני חתנים שהיו באים אליו במצב קשה היה מוציא להם מהספרים מפה $100, אומר לו מהספר הזה תוציא $200, מהספר הזה יש $300. ככה הוא היה אומר, כך שיהיה לך לחתונה שהשם מצליח אותך. והוא היה עושה קבלת קהל, פונה לאנשים, ורק הבן אדם שבו, מי שיראה את הספר אביהם של ישראל, את הסיפורים על הרב מרדכי אליהו, איך הוא היה אנושי, שהתקשר אליו בן אדם בשעה 3:30 בלילה, לשאול מה מברכים על סוכריית דרז'ה, ואותו אדם או אותה גברת התקשרה לכמה רבנים, וכולם סגרו לו את הטלפון, את משוגעת באמצע הלילה להעיר אותנו על שאלה כזאת. והרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה נטל ידיים ואמר לה, תשמעי, יש מחלוקת מה מברכים על דרז'ה, בואי אני אסביר לך איך זה עובד. זה שקד שמצופה עם סוכר, והשאלה היא מה את אוהבת, את אוהבת את הסוכר או את אוהבת את השקד. והתחיל ואז אמר לה, אז לפי זה ברכתו שהכל. כן, מה רצית, היית מאמת? מה עם המחותן שלו? ש? לא, זה הרשש, זה מסופר על הרשש שמואל שטרן, לא על הרב עובדיה. טוב, אנחנו יודעים שכל גדולי ישראל, רב גרשון אדלשטיין נכדו רב מרדכי פאלי סיפר שברשותו, שבשנה שהוא היה מגיע מהישיבה, בשעה שהוא היה מגיע מהישיבה, היה פתח את הדלת, יושב עם הבן אדם ומתחיל ללמוד. מגיע בן אדם דופק, היה מפסיק. אמר רב פאפה, רגע, ניגש, כן, מה אתה רוצה? יושב שעה עם הבן אדם, גומר, יוצא. אמר רב פאפה, אם המרמיגו, אם תענמיגו, ואז עוד פעם דפיקה, רגע, כן, מה אתה רוצה? עונה לו שבנחת, ואז ממשיך, יכול לטעון, וככה הוא היה לומד. הוא אמר לו, מה שכתוב המפסיק משנתו ואמר מנה אילן זה מדובר כשאתה דואג לעצמך. אבל כשאתה דואג לאחרים, אין לזה גבול. פעם אחת, הוא שמע שמישהו הגיע, ואמרו לו, הרב הולך לנוח. הרב הלך לנוח. אז הוא סגר את הדלת, סגרו את הדלת, ואז הרב קם ושאל, מי זה היה? אמרו לו, בא לפה בן אדם שרצה רצה להתייעץ, כיוון שהוא, הרופאים אומרים שהוא על ערש דווי, מה לעשות? אז הוא אמר, תנסו להשיג את הבן אדם, אני רוצה לענות לו. ניסו להשיג, לא הצליחו, ואז שמעו שהבן אדם נפטר. וכל חייו הוא למד משניות לעילוי נשמת, כל חייו הוא למד משניות לעילוי נשמת אותו אדם שבא לשאול אותו שאלה, והוא לא יכל לענות לו, ובסוף אותו אדם נפטר. אפשר להגביה את המעלות? לעשות 27, לא נורא, לא קרה כלום. אם זה כזה קר 25, תעשה 27. למה לא מה? טוב, וזה המסר רבותיי.
כמו שאמרנו, שאנשים בעלי סכיזופרניה היו באים, משגעים אותו עם שאלות, כל מיני שאלות. כל הרבנים, בדרך כלל המשוגעים, מוצאים אצל הרבנים פינה חמה. אז שאלו אותו, תגיד לי, למה, איך זכית להיות, איך זכית להגיע לכל זה? הוא אמר להם משפט חזק, אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לקח נוצרת. אומר החתם סופר, יהודה בן תימה אומר, ואז קל אמר, וקל כנשר, ורץ כצבי, וגיבור קרי. אני שואל אתכם שאלה, הנשר הוא קל כנשר? הוא הכי כבד בעופות. אז מה זה קל כנשר? הוא אף הכי גבוה. איזה יופי. אז מה אנחנו מדברים על מהירות? טוב, קל כנשר. למה צריך רץ כצבי? אם דיברת על מהירות, שהאדם צריך להיות מהיר בשביל לעבוד את הקדוש ברוך הוא, אז שמה אתה אומר רץ כצבי? ולמה עוד? בשיר השירים אנחנו אומרים, דומה דודי לצבי או לעופר האלים. מי? הצבי דומה לקדוש ברוך הוא, דודי. איך אנחנו מדמים את הקדוש ברוך הוא לצבי? מה קורה פה? בני, יש לך תשובה? הבנת את השאלה? על התכונה של המהירות אנחנו לומדים מנשר. תענה. אומר החתם סופר, אומר החתם סופר, נכון צבי הוא רץ, ונכון שהנשר הוא עף. אז למה אתה צריך להביא לי דוגמה של צבי? כי מי ששם לב תמיד שהצבי רץ, יש לו תמונה ראש אחורה. הוא רוצה לראות מה קורה עם החבר'ה מאחורה. הוא לא חושב רק על עצמו. הוא כל הזמן מסתובב אחורה, לכן הצבי, התמונה שלו, ככה. אף פעם לא תראו צבי ככה. זה המסר. תראו בן אדם בדוד ילין, עומד באיזה פתח של חנות. כל אחד שעובר, מה אתה צריך? הוא רואה מפתח ביד, הוא אפילו לא שואל אם צריך לשכפל או לא. אני בא להביא את זה למישהו. ישר הוא לוקח משכפל, שיהיה לך 2 מזה. איפה מצאנו כזה דבר בעוד סיכוי וזה המסר רבותיי. צבי זה לא בן אדם שחושב על עצמו, זה בן אדם שמתקשר אליך מהפיצוצייה, אומר לך מה אתה אוהב, גזר או תפוזים, ואני לא מבין מה הוא רוצה, וברוך השם שהוא שמע בקולי והוא הפסיק את זה. השם מברך אותו ויגזור עליו גזרות טובות. אני מדבר על כולם, כל הנשמות הטובות שנמצאים פה. מה ארטישוק וכל אחד ואחד עם השנים הטובות שהיינו במגרש הרוסים. ואיתמר שבכלל נשמה שירדה לעולם אחרי 100 דורות, אין כזאת כאלו נשמות. ואני מדבר על כולם באמת, כל הצדיקים שלנו. על הבקלאווה, מה אתה רוצה שאני אתחיל להגיד פה את כל הרשימות? רבי משה. ורבי משה בא לטלפון שבא איתי במסירות נפש, הוא נמצא במקום רחוק, מגיע לסילברה כדי שאני אוכל להקליט את השיעור. וואי איזה מסירות נפש. אמרתי כל הדברים האלו רבותיי, זה צבי. משה, אני דיברתי על רב משה, על המנוע של כל השיעור פה, זה רבי משה אייקושלר. מי מדבר בכלל? אז לכן רבותיי, שאנחנו מדברים ומבינים דבר אחד, זה המסר. אומרים לך, אל תהיה רק נשר, תהיה גם צבי שמסתכל אחורה, לראות מישהו צריך עזרה, אני יכול פה לעזור למישהו, מה אני אעשה? התקשר אליי בן אדם, אומר לי, אני מגיע מגבעת שאול, יש לי מסמך שאני רוצה שתעשה תצהיר לבית משפט, שעל הלוואה ככה וככה שרוצים לתבוע ממני, וזה היה נתינה ולא הלוואה, ותעשה לי מסמך. אמרתי לו, טוב, תבוא כמה שיותר מהר, אני צריך ממהר לשיעור. הוא בא, יש לו זמן, אמר לי, תקרא את כל זה, אני רוצה שתקרא בשביל שתבין על מה. אמרתי לו, טוב, הבנתי את הרעיון. הוא אומר לי, לא, תקרא. הלוואי והייתי צבי, הלוואי. איזה סבלנות רציתי, לא יודע מה לעשות לו. אבל אמרתי לעצמי, זה לא נעים, אתה פה, הוא בא אליך כבר מגבעת שאול, תחפק בסבלנות, וככה רצתי עם עתי, ככה ב6:10, הגעתי לפה כל עוד רוחים בי. מה אני אומר? תראה, מישהו צריך עזרה. בא אחד לרב שך, אומר לו, הרב, יש לי 9 ילדים, לאשתי יש תעודה של מורה,
אבל אין לה עבודה, וכל היום, ויש לנו גנים, ואנחנו משלמים, וזה המון כסף, אנחנו צריכים פרנסה לאישה, כמה אני מרוויח בכולל. אומר לו הרב שך, אני מברך אותך, שבעזרת השם, אבל איפה היא עובדת? אומר, היא עבדה בחינוך העצמאי, והיא הייתה ממלאת מקום, וזהו, נגמר. טוב, אומר לו הרב שך, תהיה איתי בקשר. הרב שך לוקח נהג, נוסע לירושלים, למשרדים של החינוך העצמאי, נכנס, כולם רואים את הרב שך, מה הרב פה? נכנס למשרד, מי זה? הנה שמה, הרב לייזרזון, לא יודע מי היה הרב של חינוך העצמאי, הוא נכנס אליו, הוא קם, אומר, מה הרב צריך? למה הרב הגיע? אומר לו, אני רוצה תקן. אומר לו, תקן של מה? אומר לו, תקן של מורה. אומר לו, למי? אומר, יש מורה שאני רוצה לסדר לה עבודה. אני רוצה תקן שהיא תהיה קבועה, תמצאו לה עכשיו תמצאו לה, באזור המרכז שם היא גרה. אומר לו, הרב, ביקשת, קיבלת, תוך 5 דקות, הרב יוצא עם תקן ביד, יוצא לכיוון בני ברק. הוא מגיע אליו בערב, הרב, מה רצית? למה אמרת לי לחזור? הוא אומר לו, הנה, תגיד לי, אשתך ממחר בבוקר, היא מתחילה לעבוד שם. תגיד לי, אתה משומם? אין לך מה לעשות, הרב שך? בן 90, ללכת, בגיל 90, לסדר עבודה למישהו, שאתה לא, אין לך שיג ושיח עם המשפחה שלו, אתה לא דוד שלך, זה לא אחיין שלך, זה לא משפחה שלך, שום דבר. זה בן אדם שבא לשאול אותך שאלה, ואתה רוצה לעזור לו. איזה צבי. כמה אנחנו צריכים לפתוח את העיניים ולראות מה זה המסר, כמו שאמרנו, יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל דבר. אנחנו יודעים, אבל מסר, כמו שדיברנו, של דקה אחת. מה זה דקה אחת? דקה אחת. אנשים מזלזלים בקטנות. היה פה בלבול גדול כשראו אחד שמגיע תופס גויה ביד ואומר לה, זאת אהובתי, אם זאת אסורה, בא תתרום מי יתיר לך. ככה הוא שואל את המנהיג, וכל העדה, כולם בוכים, מה עושים? לא יודעים מה לעשות, כולם בוכים. משה ואהרון לא יודעים מה לעשות, נבוכים, מבולבלים. בא פנחס ואומר לו, רבינו, למתנו, הלכה, אבו אל הרמית, קנאים פוגעים בו. הוא אומר לו, אני יודע כלל, קריינתא דאיגרתא, מי שקורא את האיגרת, הוא יעשה את העבודה, לי ויהיו פרבנקה. היי רבותיי, לי ויהיו פרבנקה. ואז פנחס ברגע אחד עושה את מה שהקדוש ברוך הוא נותן עליו חותמת, השיב את חמתי מעל בני ישראל. היה חתן שבחתונה לפני שבירת הכוס אמר, אם אשכחך ירושלים, אשכח ימיני בק לשוני לחכי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש חמתי. פנחס השיב את חמתי מעל בני ישראל. תגידו את זה לחמות שלכם. אבל רגע אחד שהוא תפס את העסק, הצליח לעצור את המגפה של 24,000. רגע אחד. יש 2 אנשים, אחד איבד את הכל ואחד קיבל את הכל. פנחס ששתק על למרות שדיברו ופגעו בו, וכוח שדיבר במשך 40 שנה. על מה אנחנו מדברים? מגיל 13 הוא לומד אצל משה רבנו. כל המשפחה סביבו כהנים, והוא לא זכה. למה הוא לא זכה? כי הוא לא הספיק להגיע למשיכה של הכהנים שהייתה, אז מי שלא נמשך לא נמשך. כמו עכשיו שברבנות, מי שהצליח להשיג תעודה לפני שהרבנים יצאו, יספיק. מי שלא יגיש בקשה, עכשיו יחכה עד שימנו רב ראשי אחר, ועד שיהיה, ועד זה, בלגן. גמר, יצא מהתפקיד, כן? כן, יצא, נגמר. לפני שבוע, כן. אז רבותיי, מגיל 13, איפה הוא היה? הוא היה ילד. אז הוא לא בא עם משך, לא משכו ילדים.
ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה יודע מה? אני אתן לך, חבל על הזמן, אני אתן לך תפקיד, אבל תפקיד שאתה תראה שאתה תהיה כהן עד סוף הדורות, לך וכהונה גדולה. והשאלה שנשאלת, כהן שהרג, אסור לו לישא כפיו. אז איך פנחס שהוא כהן יכול להיות כהן? הרי הוא הרג את הנפש. מה? אז מה זה קשור? כהן שהרג את הנפש לקדש את השם. מה זה קשור? מה לא יצא דם? מי אמר לך שלא יצא דם? היית שם? אתם שומעים? הבבא סאלי אומר שהנשמה של נדב ואביהו נכנסו, פרחה נשמתו באותו רגע, והנשמה של נדב ואביהו התעברה בפנחס, וככה הוא נהיה כהן חדש, לא זה שהרג את הנפש. ככה היה. פרחה נשמתה ופרחה נשמתו, ונכנסו נשמות של נדב ואביהו, והם התעברו בפנחס, שהוא נהפך להיות אליהו. תחת אשר קינא לאלוקיו. מה זה פעולה קטנה שהוא עשה, פעולה קטנה. אף אחד לא ידע מה לעשות, אבל הוא אמר, אני עכשיו עושה, טק. הרב אלישיב, בגיל 94, הוא צריך לניתוח. בא ושואל את הרופא, כמה הסיכויים שהניתוח יצליח? הוא אומר לו, יש רק סיכוי ש30% הניתוח יצליח. 70% הוא לא יצליח. בגיל שלך, הרב יחליט אם כן לעשות או לא לעשות. הוא אמר לנכד שלו שהוא מוכן לעשות בגלל שהוא קיבל על עצמו 2 קבלות. א', שיוסיפו עוד שעות קבלה לאנשים שבאים, דומה לדודי לצבי, לדאוג לאנשים. ב', יש לו שיעור דף היומי להוסיף 5 דקות. 5 דקות! ורבותיי, הוא עשה את הניתוח, והמנתח אמר שהוא לא עשה כלום. הוא הרגיש שיד משמיים עשתה את הניתוח. והרב נשאר בריא ושלם וחי עד 102, 104, 102. מה קורה פה? מה קורה? היה מניין בסנהדריה, בירושלים, ש4 מהמתפללים, לא עלינו ולא עליכם, נפטרו. רצו לרב אלישיב. מה עושים? אומר להם הרב אלישיב, תוסיפו 5 דקות אחרי התפילה, שכולם ישבו ללמוד, לא להגיד את הללו לשבח בתפילת הדרך. 5 דקות. אתה אומר כבר 2 פרקי תהילים, תגיד 2 פרקי תהילים. יש אנשים שלא, אומרים להם 2 פרקי, לא, אני לא אגיד. הללו לשבח, נגמר התפילה, הולך. בקנו את קינתי בתוכם. אומר השפת אמת, מה זה בתוכם? שעל ידי הטהרה במעשה של פנחס, הכניס את הטהרה בכל אחד ואחד בישראל. וכמו שאמרנו שזה האור החיים הקדוש אומר, ושמיש ישראל שבזה שהוא ערער, באותו רגע שהוא קינה, ערער זמרי בתשובה, ונכנסה בו נשמת ישראל, וזה בעצם הנקודה, היא דקה אחת, זה השפעה על אדם שחטא 250 שנה. יש פיוט שאומרים במוצאי שבת אליהו הנביא, תצליחנו על ידו בתורה. מה זה תצליחנו על ידו בתורה? אומר הבן איש חי, מי גרם להצלה לכל ישראל? השיב את חמתי, לא חמותי, השיב את חמתי, חמתי. איי, ברוך הבא חם ציון. הלכה אחת, מה כתוב? תשבי את ארץ קושיות ובעיות. ברוך הבא פרנסיס, שנזכה ל-2800 כמוך. הספר שומר אמונים לרב אהרון מרטה, הוא מביא את הסיפור המאוד ידוע, שכשרב מוישה חגיז הגיע לארץ ישראל, הוא הכיר בן אדם שהוא דיבר בדרשה שהאדם צריך להקריב קורבן להשם. ואותו בן אדם תמים גר בצפת, וביקש מאשתו שתעשה חלות, והוא רוצה להקריב את החלות האלה לכבוד הקדוש ברוך הוא. סיפור מפורסם וידוע. והנה
הוא ביקש ממנה 2 בקשות. א', שתנפה את זה ב13 נפות. כי כשעושים קורבן להשם צריך לעשות כמו שהיה בבית המקדש. ושתעשה את זה כמו שהיו עושים את החלות בבית המקדש. באותו מתכון. עם הכמות של השמן, הכמות של הזה. אותו דבר, זה מה שהוא רוצה. טוב, שיגעון, הוא רוצה, לוקח את החלות, שם בארון קודש, והוא בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, הקדוש ברוך הוא, אני מקריב לפניך קורבן, זה בשבילך. שם את החלות, והנה, הגבאי מגיע, פותח את הארון קודש לסדר את הכל, רואה חלות, עסיסיות, חבל על הזמן, אומר וואלה, הקדוש ברוך הוא שלח לי משמיים, מי שם פה בארון קודש? לקח את זה. וככה כל שבוע הוא פותח את ההיכל, בשעה הקבועה, רואה חלות, לוקח, חבל על הזמן. אומר תודה רבה להשם. יום אחד הרב ישב שם ועשה תיקון חצות, והנה פתאום הוא שומע בליל שישי, מישהו נכנס, מי נכנס? אותו אדם לשים את החלות. ואז הוא אומר, ריבונו של עולם, אני מקריב לפניך קורבן, את החלות האלו, תודה רבה שאתה לוקח לי את זה כל שבוע. הוא יוצא והוא רואה את הגבאי נכנס, ולוקח את החלות, שם בתיק, אומר, ריבונו של עולם, תודה רבה לך, ולוקח. הוא מחכה לשבוע הבא, והוא רואה את אותו בן אדם בא עם החלות. הוא אומר לו, אדון, הקדוש ברוך הוא לא אוכל את החלות שלך. מי שאוכל אותם זה הגבאי. חבל לך על הזמן, תפסיק להביא. הוא הפסיק להביא. ופתאום נגלה אליו בחלום, ואמרו לו, תדע לך, אין לך פתח הצלה, בשבת אתה תמות. ככה הוא רואה בחלום. רץ לאריזל. הוא אומר לו, רבינו, מה אני עושה? הוא אומר לו, נגזרה עליך גזרה, ואם אמרו לך שאין לך פתח הצלה, נגמר. תדע לך, מאז בית המקדש לא היה נחת רוח לקדוש ברוך הוא מלבד החלות האלו. עכשיו, זה סיפור שמוכר, ורבי משה גם יגיד לכם שהוא מכיר אותו מכל עשו חכמינו. אבל איזה מסר אפשר לקחת מהסיפור, רבותיי? אנחנו מדברים על דור שנמצאים האריזל, הבית יוסף, האלשיך, רבי משה קורדוברו, כל גדולי ישראל שהיו לנו מלפני 500 שנה, ענקי הדור, מרן הבית יוסף. מי לא היה שם? רבי שלמה אלקבץ. כל אלו היו באותו תקופה של החלות של אותו אדם. ואיזה נחת רוח יש לקדוש ברוך הוא? מהם או מהחלות? לא כתוב. אומר האריזה לבן אדם, לא היה נחת רוח לקדוש ברוך הוא מחורבן בית המקדש. אלה החלות האלו. שנבין מה מעשה פשוט של בן אדם שעושה מכל הלב לקדוש ברוך הוא. החלות. מי שעושה לשם שמיים, גם 5 דקות, אף אחד לא ייתן לך כבוד. אף אחד לא ימחא לך כפיים. אבל בעיני הקדוש ברוך הוא זה נצח נצחים. זה נצח נצחים. היה רב שהלך לבית חולים לעשות טיפולים. התלווה אליו בן אדם. ואז הרב הזה שואל אותו, תגיד לי, מה נראה לך? באיזה ברכה אני הכי מכוון? הוא אומר לו, רופא חולי עמו ישראל? אמר לו, לא. טוב, הוא מנסה. אולי הטוב שמך הולך נאה להודות? אמר לו, לא. אולי מודים אנחנו לך? אמר לו, לא. אמר לו, נו, אז מה? אמר לו, בברכה, ברוך אתה השם שומע תפילה. אתה יודע מה זה שומע תפילה? אתה מתפלל והקדוש ברוך הוא שומע. איזה שבח זה? איזה שבח זה? אתה מתפלל והקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו שומע. לא העוזרים שלו ולא פקידים שלו. הקדוש ברוך הוא בעצמו שומע. זה רבותיי, כשאנחנו מדברים על המושג של לשם שמיים, איך
איך לראות באמת את הזמנים האלו, הגדולים האלו, כמו שאמרנו. אנחנו יודעים בנן של צדיקים. השאלה היא, איך אתה מסתכל על הקדוש ברוך הוא? סיפרתי לכם פעם את הסיפור הזה, אבל כדאי לחזור עליו עוד פעם. היה זוג דתיים שהלכו לטיפולים, ואמרו להם, כשיגדלו לנו שערות בידיים, יהיה לכם ילדים. ניסו את טובי הרופאים, אף אחד לא עזר. אף אחד לא עזר. כולם לא נתנו סיכוי. לא נתנו סיכוי. מה עושים? הלכו על החלק הזה לאמץ ילד. ביקשו בקשה לאימוץ. יום אחד מקבלים טלפון, התבשרו שנמצא ילד, תינוק שהגיע לאימוץ, ולפי כל המדדים שהם זוג נורמטיביים ולפי מה שבדקו אחריהם, זה נראה שהם מתאימים לאימוץ. הם מתבקשים לסור אל המשרדים של משרדי האימוץ, אני לא יודע איך זה עובד הדברים האלה. והנה, לא פחות ולא יותר, הם מגיעים לפקידת הסעד, היא אומרת להם, תשמעו, אני רואה איזה זוג מדהים אתם, ואני חושבת שלתינוק שיגדל בחממה שלכם יהיה לו טוב, אבל אני רוצה לפני כן לתת לכם שאלון קטן שתמלאו אותו, ובזה נגמור את הסיפור. כל אחד בחדר אחר, הבעל בחדר הזה, האישה בחדר הזה, כמו מבחן אמריקאי, כל אחד מקבל שאלון, והשאלה הראשונה, את מי אתם הכי אוהבים? מלבד הילד. את מי אתם אוהבים הכי בעולם? שניהם כתבו באורח פלא את הקדוש ברוך הוא. כתבו, אנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא. השאלה השנייה הייתה על התשובה של השאלה הראשונה. אם יהיה קונפליקט בין מי שאתם אוהבים, אחי, לבין הילד, את מי תעדיפו? את מי תעדיפו? הם כתבו את הקדוש ברוך הוא. שניהם ענו את אותה תשובה, ושניהם קיבלו תשובה שלילית. הילד לא ניתן לכם לאימוץ. הם יצאו שבורים, אבל הם אמרו, אנחנו עשינו את רצון השם. מה נעשה? אנחנו באמת כתבנו את מה שאנחנו חושבים. לא שיקרנו. אמרנו שאנחנו אוהבים הכי את הקדוש ברוך הוא. ולכן עשינו את זה. ותשמעו טוב. הם חוזרים לבית. הם חוזרים לבית. ומה שקורה, הם רואים את המיטת תינוק כבר שמוכנה. ואת המשחקים. ואת הפינת החתלה. וכל מה שהם קנו כבר. והלב שלהם נשבר שהם חוזרים בלי התינוק לתוך הבית שלהם. רבותיי, האישה לא נכנסה לדיכאון, אבל הייתה בצער. ואחרי חודש היא רואה שהיא לא מקבלת, חוץ מכבודכם, אורח כנשים. אחרי 9 חודשים נולדו להם תאומים, למרות עדויות של למעלה מ50 רופאים, שלכם לא ילדו ילדים. מה קרה פה? הם פשוט הפכו את הקדוש ברוך הוא לספונסר שלהם. זה הדבר שהכי אנחנו אוהבים. אנחנו חיים את הקדוש ברוך הוא. אין פה מישהו שאנחנו מעדיפים, כי אנחנו מבינים שאין אדם שומע לי ומפסיד. אם אתה הולך
אם הקדוש ברוך הוא, אתה חי, אתה רק מרוויח, אתה לא מפסיד. זה אולי המסר של אין אדם שומע לי ומפסיד. אני ראיתי שאלה יש מתרצים לא כמו הבבא סאלי. הזוהר הקדוש שואל את השאלה שאמרתי לכם, שלכאורה כהן שהרג אפילו בשגגה הוא פסול לנשיאות כפיים. אז איך פנחס שהרג ראוי לכהונה? אומר התפארת שלמה מרדומסק, יסוד גדול לחיים. אומר את המשפט שאמרתי לכם עכשיו, אין אדם שומע לי ומפסיד. אם יש לך התלבטות, אם ללכת לשיעור תורה, או לעשות מצווה, ונראה לך שתפסיד, כי עכשיו יש משחק בין ספרד להפועל, יש משחק בין זה לזה. לא, ספרד ואנגליה, סליחה, אני לא מעודכן. שבוע שעבר, אוקיי, טוב. אבל אתה אומר איך אני אפסיד את זה? מה, אני אלך לשיעור תורה, מה אני ארוויח? אין אדם שומע לי ומפסיד. נראה לך שתפסיד, אבל תדע לך, זה לא נכון. אפילו שהוא לקח ריזיקה, שעל ידי המעשה שלו הוא יפסיד את הכהונה, אומר לה הקדוש ברוך הוא, לא רק שלא תפסיד את מה שחשבת, אתה תזכה עוד לכהונה עד סוף כל הדורות. כמה אנשים מתמודדים? מה אני אעשה? הציעו לי, התקשר אליי בן אדם, אומר לי, הציעו לי עבודה באלקטרה, ואני כבר 9 חודשים מובטל, ואני מחפש עבודה, ויש לי 7 ילדים, ואני לא מוצא עבודה, ועכשיו מצאתי עבודה באלקטרה, אבל זה בתנאי שאני אעבוד גם בלילי שבת, בליל שבת, אלקטרה. אני צריך להיות הגיבוי של כל המחשבים, של אם יש תקלה, מה אני עושה? אמרתי לו, אל תעבוד, ואני מבטיח לך שאתה תמצא עבודה ותתקשר אליי, תגיד לי שמצא עבודה יותר טובה. יש לך ניסיונות. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה לא מפסיד חביבי, אין אדם שומע לי, הוא מפסיד. אין אדם שומע לי, הוא מפסיד. הסיפור המאוד מפורסם, מי שלא שמע אותו ישמע אותו שוב, ומי ששמע יפנים אותו. היה רב מהצפון שהלך למסור שיעורים בכלא. והנה, הוא רואה בעל השכונה בחור חדש. רואה איזה בן אדם בגיל 60 עם זקן. נכון שזקן גודל לבד, אבל הוא היה נראה מכובד, והיה נראה על הפנים שלו שהוא דמות, שהוא לא סתם בן אדם. בן אדם בגיל 60 נמצא בבית כלא. טוב? והנה הוא נכנס לא פחות ולא יותר לשיעור שלו. אבל אי אפשר לדבר איתם הרבה. אסור למי שבא למסור, ליצור קשר עם האישי, עם הבן אדם. למה? כי אז מעבירים כל מיני דברים, וזה בלגן. ואז הוא אומר לו, מה כבודו עושה כאן? אמר לו, אל תשאל, מה אני אגיד לך? איזה סיפור? סיפור מההפטרה. אני סך הכל נוסע ברכב בחיפה, ועוצרים 2 בחורים, שואלים אותי אם הם יכולים להתקדם איתי עד עוד 2 צמתים. אמרתי להם, בסדר. הם לא בדיוק שאלו, הם כבר קבעו שהם צריכים להגיע לעוד 2 צמתים. נכנסו לרכב. טוב, אני ממשיך לנסוע, עובר רק צומת אחת, פתאום 4 משטרות מקיפות אותי. מקיפות אותי, יוצאים עם נשקים, עוצרים את 2 בחורים ואותי. מה אתה? אתה הסייען של הפושעים האלו שאנחנו מחפשים הרבה זמן. חבר'ה, אין לי קשר איתם. זה כולם אומרים, הם אומרים לא. זה רק טרמפים. כן, כן, אנחנו יודעים. ככה אומרים כל הסייענים, שלקחו את טרמפ מלבד. בוא חביבי. כנס, כנס. איי, רבותיי. התברר שהם היו מבוקשים, כבדים מאוד. פעילים של עולם התחתון. של עולם העליון, כן? אומר לנו רפאל, המחשבון. והנה, לא פחות ולא יותר, לקחו אותו למשפט. ובמשפט אמרו לו, תשמע, אתה סייעת לפושעים האלו להימלט ממקום הרצח, אתה ממקום החיסול, לא הרצח, החיסול קוראים לזה, אתה שותף לפשע, נתנו לו להיות שם איזשהו, לא יודע,
שנה ו8 חודשים, ופלוס כנס וכו' וכו'. והוא אומר לעצמו, כל יום אני שואל את עצמי, מה קורה פה, מה קורה פה? ואז הוא באמת מתחיל להתחזק, מתחזק במה שהוא יכול, לא פחות ולא יותר. יום אחד הגיע לידו ספר, מה עושים במקרה של אירוע לבבי, איך מטפלים בבן אדם, ומה התסמינים של אירוע לבבי. הוא בודק מה התסמינים, ויום אחד הוא יושב בחברת כולם, פתאום הוא מתחיל לעשות את התסמינים שכתוב בספר, שמראים כאילו בן אדם יש לו אירוע לבבי. ישר כולם רואים את זה, אומרים, אמבולנס, אמבולנס, יש לו אירוע לבבי, להביא אמבולנס. והוא משחק אותה עוד פעם, עושה, ואז אומרים, תביאו מהר. מגיע אמבולנס מהר, מטיסים אותו לבית חולים. מכניסים אותו בדיקה שגרתית, רואים שהוא נושם רגיל. לא אירוע ולא לבבי. אומרים, אולי יש פה איזושהי טעות. בואו נעשה לו בדיקה יותר מקיפה. לא מספיק רנטגן, נעשה לו משהו יותר כבד. עשו לו סיטי, לא יודע, סיטי, שמיטי, MRI. בקיצור, עשו לו בדיקה יותר מקיפה, וראו שיש לו עורק ראשי סתום, ברמות כאלו, שאם עכשיו לא מכניסים אותו לניתוח, עוד 5 דקות הבן אדם מת. הכניסו אותו מיד לניתוח, וניתחו אותו, וכמובן אחרי זה הוא לא חזר לבית כלא. והוא אמר לאותו רב, שהוא פגש אותו אחרי זה מחוץ לכלא, הוא אמר לו, תראה, אני הייתי בטוח שהקדוש ברוך הוא רוצה לתקוע אותי, להזיק לי. מה נפלתי עם העבריינים האלו? מה נפלתי? אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אין אדם שומע לי ומפסיד. אתה עשית חסד, אני אעשה איתך חסד. אני אגלה מה באמת יש לך שתגלה, שאתה צריך להציל את עצמך. אז הקדוש ברוך הוא גלגל את כל מה שהוא גלגל. ככה, כשבן אדם חי את הקדוש ברוך הוא, אני לא זוכר אם הרב זאית סיפר את זה. הוא היה בבית מלון, והוא היה שבת בבית מלון, והנה, טלפון בכניסת שבת, כבר נכנס שבת, היה ממש כמה דקות לפני השקיעה, הטלפון מצלצל, מתקשרת אחותה של אישה אחת, ואומרת לה שהבת שלה נפלה, ואיבדה את ההכרה, והיא, בגלל שההורים לא נמצאים בבית, אז היא עכשיו לוקחת אותה לבית חולים, והיא מקווה שהכל יסתדר, שאלה איפה התעודת זהות, איפה זה, היא רוצה לקחת לבית חולים את האמא, נכנס שבת, סרטים, אתם יודעים מה זה אישה, זה דמיונות. וואי, היא כבר מדמיינת, הבת שלה בלי הכרה, וואי, עוד דקה היא כבר הולכת מעולמה, וככה וככה, ומה אני אעשה, ואני לא לידה, אני אאשים כל החיים שלי את עצמי. וואי, והיא לוחצת על בעלה, מה עושים? עברו כבר 2 שעות, וכבר שבת, 9 בערב. מה עושים? בעלה אומר לה, בואי ניקח סבלנות, בואי נצא לסיבוב. הולכים, עושים סעודה, יוצאים לסבלנות. מגיעה השעה 10:30, אשתו אומרת לו, אני לא מסוגלת ללכת לישון, הבת שלי נמצאת בלי הכרה בבית חולים, ואני פה, אני לא מסוגלת, איך אתה רוצה שאני אעשה את זה? לא מסוגלת. מה עושים? יש פה רב, בוא נשאל אותו. שואלים את הרב, הרב אומר, אם את לא יכולה, יש שם מישהו, את לא אמורה להציל אותה יותר. זה לא יעזור מה שתצילי אותה. אין לך אפשרות לנסוע. אומרת לו, אני אזיק לעצמי אם אני לא אסע. הוא שומע את זה, אומר לה, טוב, יש כולה, שתביא עם נהג גוי, והנהג גוי ייקח אותך, אבל אל תתני לו כסף, אלא הוא ייקח את הכסף מהארנק, וככה תסתדרי. ורבותיי, הזמינו נהג גוי, והנהג הגיע, והיא אמרה לו, בוא תיקח 750 שקל מהארנק. הוא לקח מהארנק את ה-750, נכנסו למונית, מתחילים לנסוע. נוסעים, והאימא בוכה, וקוראת תהילים ובוכה, קוראת תהילים, אינצ'י ובוכה.
מה עושים? אומר לה הנהג, גברת, למה את בוכה? אומרת לו, הבת שלי ככה וככה, ואני נוסעת עכשיו לבית חולים, הבת שלי שם. הוא אומר לה, אל תדאגי, אמונה, הקדוש ברוך הוא עוזר, יעזור. אין, מי ששומע לקדוש ברוך הוא, מי שמאמין בו, מי שמאמין, אני מאמין בניסים, תדעי לך, צריך, היא שומעת הקול שלו. והיא אומרת, וואלה, אתה נשמע יהודי. אתה יהודי? אומר לה, כן. אומרת לו, מה זה? אני אמרתי שישלחו לי נהג ערבי. אומר, כן, אבל בתחנה רצו לשלוח נהג ערבי. בדיוק אשתו לא הרגישה טוב, אז הוא לא יכל לנסוע, אז שלחו אותי. אומרת לו, תעצור מיד. אני לא נוסעת עם נהג. אומר לה, איך אני אעצור לך פה? תעצור לי פה, לא משנה, תעצור. עוצר. היה שם 100 מטר, איזה יישוב, לא יודע מה זה. עצרה שם 11:30 בלילה, בחושך. אומרת לה, הקדוש ברוך הוא, מה אני עושה? הילדה שלי בבית חולים, ואני פה, במקום להיות שם, ועוד שלחת לי נהג יהודי במקום נהג גוי. מה אני עושה? התחילה לבכות, הלכה, נכנסה לאיזה יישוב, ראתה שכל היישוב זה יישוב חילוני. פתאום איזו אישה שעשתה סיבוב עם בעלה רואה אותה. אומרת לה, צריכה אולי עזרה? אומרת לה, בואי תשמעי את הסיפור שלי ככה וככה. אז אמרה, בואי תהיה אורחת שלנו לשבת. נתנה לה מקום לישון, נתנה לה לאכול. והיא הייתה כל השבת. במוצאי שבת היא מתקשרת לאחותה. ישר בצאת שבת. מה קורה? היא אומרת לה, את לא תאמיני. הילדה הייתה בלי הכרה. בשעה 11:30 בלילה בליל שבת, פתאום היא התעוררה וביקשה מים. ומאז המצב שלה הלך והשתפר, ועכשיו אנחנו משתחררים מבית החולים. 11:30 בלילה, זה הזמן שהיא ירדה מהמונית והקריבה את עצמה לקדוש ברוך הוא. במי אתה בוחר? באימוץ או בקדוש ברוך הוא? אין אדם שומע לי ומפסיד. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא רק מרוויח. בואו נתחזק כולנו, ואז נזכה לראות עין בעין בשוב השם את ציון, ונזכה לישועות גדולות, אמן ואמן, לביאת גואל צדק, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צער הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך בא להם תורה ומצוות,